תלמיד ממש גרוע בתיכון. שום דבר לא הלך לי, הייתי ממש אפס. כבר רציתי לעזוב הכל ולהתחיל לעבוד. אבל הגעתי למסקנה שהכי טוב בשבילי זה מקורי. במקורי פגשתי את חברה שלי, דפנה. גם אני החלטתי שכדאי לי להגיע למקורי. במקום לעסוק בזנות וסמים, באתי למקורי. איפה בית הספר הזה? איפה המוסד חוץ מזה? בוא למקורי ותבין, אז בוא למקורי ותבין את זה. המורים כולם טובים, גם הציונים לא מבוטלים. בוא למקורי ותבין, בוא למקורי ותבין את זה. כולם נסע הרוח, כולם סחף האור, תיכונים חדשים מצאו להם. ורק אני חזרתי לכאן, נשתכחתי מלב, תחת כנפי הגימנסיה. קוקי! צ'קו! אהלן, מה שלומך? מה קורה? מה העניינים? אתה לא תאמין. המנהל החליט לתת לי עוד הזדמנות, השאיר אותי בגימנסיה. לא! קוקי! חנניה! אהלן, מה שלומך? מה העניינים? בסדר. איפה אתה? בואי נברח. נמאס לי מהמקצועבסקי הזה, כולם שם כאלה חנונים. מה אתה מדבר? למה יואב? רונן, מה המצב? מה המצב איתכם? איפה הייתם כולכם? בוא'נה, שיגעו לי את השכל שם בספר הצבאי הזה. אתם יודעים מה? אצלי כל היום לחתוך תפוחי אדמה? תפוחי אדמה. ואת? הם מטומטמים לגמרי, עוד שבועיים אנחנו מתגייסים, ומעכשיו הם רוצים שנהיה על מדים. זה נכון, זה נכון. עוד שבועיים אנחנו יותר פריקים ממני. לא להאמין, כולם שם דפוקים. חצי שחקנים מתוסכלים, וחצי חושבים שהם זבובים. אמרתי לך או לא? אמרתי לך בואי איתי. מה אני אגיד? עד שסוף סוף מצאתי בחור נורמלי. אז הוא אמר לי את אוסף החרא שלו, אז ברחתי. את מדברת? בצבא זה לא חיים. רס"פים, רס"רים, מ"מים, מ"כפים, לא יאמן מה שהולך שמה. חבר'ה, אתם לא תאמינו. אהלן איתן, מה קרה? איפה אותי משם? למה? דפקתי להם את הטרקטור. לא, איזה קטעים. חבר'ה, אתם לא תאמינו מה אני חלמתי. עכשיו אני תופס את עצמי. חלמתי שהייתי ארס, ואנחנו כל החבר'ה היינו על מעין רכבת כזאת אקספרס, ועברנו בכל מיני בתי ספר תיכוניים, אורט מקצועבסקי וטלמה יכין בוא'נה, אתה היית בבית ספר הצבאית, אתה רצת. בבית ספר הצבאי, הפנימייה הצבאית, וכולכם הייתם בחלום שלי, וגם את היית, וגם את היית. בוא'נה, זה היה משהו לא נורמלי, התעוררתי מזיע לגמרי. מה? חבר'ה, עכשיו אני תופס את עצמי. עוד 2.5 שבועות אני מתגייס. אנחנו כתבנו שיר, אתם רוצים לעזור לי לשיר אותו? יאללה, בואו.
ואני מחכה לך, אל תעזבי אותי, תישארי איתי, אני רוצה אותך, קטנים אתם עכשיו היום, אתם עוברים קדימה עכשיו מהתיכון ישר אל תוך הקרב ללכת ורק קדימה, ללבוש מדים, להיות גאים, להיות כמו כולם, ולעמוד הכי חזקים מולם. תנו לי כוח, תנו לי רק לשמוח, להיות חופשי. תנו לי כוח, תנו לי רק לשמוח, להיות חופשי. הייתי עולה קודם, אבל ראיתי מה שקורה לשיער, אז כמה שנשאר לי, כסחו לי גם את זה. אני קורא לגבי, הוא לא מפחד. תרים את המיקרופון. הוא קיבל מיקרופון אוטומטי, אני עם חוץ. מה שאני לא מצליח כל השנים, תראו איך הם עושים את זה ברגע. תראו. את המלחמה הזאת התייאשתי מזמן כבר, אבל הפתעות מהסוג הזה, כנראה שכל מה שמטילים על הצעירים, וככל שדורשים מהם יותר, אנחנו מופתעים לטובה. אני רוצה בשמכם, אני רוצה בשמי להודות קודם כל לכל אלה שאפשרו לנו להעמיד את הערב הזה. לאלוני, הוא טרח הרבה מאוד. לירון, ירון בוא הצטרף אלינו שהדריך אותם. ירון. למשה אלפרין שעבד ועמל כל כך הרבה. משה, בוא תצטרף אלינו. אני רוצה להודות לוועד ההורים, ועד המחזור שעזר לנו, במיוחד לגברת גפן. אני רוצה לומר לכם שבתקופה האחרונה, בעיצומם של הבחינות, הם עשו את כל זה. רגע. עוד רגע. עוד לא נגמר.
רגע, חבר'ה, רגע. עוד רגע, עוד דקה. אני רוצה להודות לתלמידים. אני אומר לכם, ואולי זה דרכו של עולם, לא היה זה מחזור בוועד תלמידים קל. לא היה יום שיכולתי ללכת הביתה בשקט ובשלווה. אבל אני מכבד אותם, ואני מוכרח לומר, עשו עבודתם נאמנה במאמצים רבים, וההישגים מדברים בעד עצמם. תודה רבה לכולכם, תודה רבה למורים, תודה רבה לאלה שעזרו. שמה. אני רוצה להגיד לכם, עד שפה הסתדרו, יש לנו עוד הפתעה נוספת קטנה. זה עוד לא הסוף. את התפאורה עזר לנו בזה משה אלפרין, תכף תראו אותו. אבל מה אני אגיד לכם, אנחנו נאלצנו לחתוך כמה ענפים, חתכנו את הענפים, ומשה אלפרין ואני ברחנו מהגימנסיה עד שגבי יירגע. כל ענף שנחתך כאילו חתכו לו את היד. ברחנו, חזרנו למחרת, אז הוא נרגע. השאלה הראשונה ששאלתי, מי נטע את זה? אני מגיע בשביל לתלות את זה, חתכו חצי עץ. השאלה השנייה, מי חתך את זה? טוב, זה יגדל. אמרתי לו, השיער שלי לא יגדל, זה יגדל. רבותיי, הנה משה אלפרין פה לידכם. בחור שעזר לנו הרבה, ועוד יעזור. אפשר להדביק את השערות במקום העלים שנפלו. כן, ננסה לעשות את זה. טוב, שב, משה. רצינו להוסיף עוד מספר מילים לפני שנמשיך את הקטע שלנו. אז קודם כל יש פה תודה לכמה אנשים שאנחנו חייבים. הראשון זה משה אלפרין, בוא בבקשה אלינו. אז ככה, תפקיד מוגדר אין לו, אך כאן המכשול. פותר כל בעיה, הוא עושה פשוט הכל. בידי זהב נתברך, כל דבר שבור תיקן. וכשנתקענו עם התפאורה, בשעה הכל ירגן. בזמן המלחמה, אטם את הכיתות. אדם מאוד חביב, אף עזר בבגרויות. וכשהגיעה המסיבה, עבד על הבמה. סידר לנו חשמל ואף טיפל בהגברה. אז מוישה, לרגל המאורע, אנו זוכרים לך הכל. המון תודה. ולא נשכח את מיכל, אדווה, אתי וליאת תום. תעלו לבמה בבקשה. ועדת תפאורה. זו הייתה קבוצה של 6 בנות שעמלו ועבדו ללא לאות. ובלילות חבריה, כשאתם ישנים, הן עבדו מאחורי הקלעים. לאותה חבורה שהוסיפה צבעים וגבנה, חייבים חלק גדול מהצלחת המופע. לכן את שמכן החלטנו לציין בנות, מפני שלכן מגיעות המון תודות. אנחנו ממשיכים עם ירון, המנצח על התזמורת ועל כל המקהלה, במאי כוריאוגרף שהעמיד את ההצגה. אלינו הוא הגיע עם הרבה דרישות קצת מוגזמות, חזרות על חזרות גם בשעות לא סבירות. אלינו התייחס כאל צוות מיומן, מילים ומושגים שחלקם עוד לא מובן. כולם בפנטומימה, הגה לא מוציאים, ועכשיו כולם בפריז, האפיים לא זזים. בצורה דומה לזו התנהלו החזרות, כשמפעם לפעם המילים מתבהרות. ואיך אפשר לשכוח את ליל ההקלטות? מאמצע הלילה סחט לנו את הגרונות. קיטר וקיטר טען שטנגו פה רוקדים. 2 צעדים אחורה, אולם גם צעד לפנים. אך שהרגשנו במשב של רוח הסיום, התחלנו לחשוב כאילו הסרת את האיום. עברת לפרמטרים של חוסר התרגשות, הפגנת מנונשלנטיות ועודף אדישות. את האמת היה כיף, וכשמסתכלים לאחור על הכל, נאמר רק 3 מילים. ירון, אתה גדול. רבותיי. רגע. ואחרונה חביבה. בעצם לפני האחרונים. רחלי. רגע. זו ילדה ששיחקה בכמה תפקידים, הייתה מפיקה, שיר ותלמידה במבחנים. ימינו של ירון היו צוות איתן. עברו על המסיבה מכל צד ופן. האמת שלכתוב על רחלי זוהי די בעיה. אין מהיכן להתחיל כי הרשימה כה ארוכה. מתחיל בצילומים, טייפ וסידור מקום לחזרות, ממשיך בכסף, טלפונים וטיפול בחולצות, ריצות מטורפות ממש בלי הפסקה, עד שאפילו התעלפה באיזו חזרה. אז לך הילדה המפיקה לעתיד, שלאחרונה תפקדת יותר מתמיד, לך מגיעות יותר מתודות, אז בואי לבמה וקבלי את התשואות.
ועוד מספר תודות שחייבים לחבר'ה שעבדו, כמו דן, דורון, יובל, צחי, חיים ואדווה. כל אלה על סידור התפאורה פיקדו. ישנן המזכירות, גם להן מגיעה מילה. אלה טרחו בעניין הכספים, חולצת המחזור, וגם להם נאמר תודה. נמשיך עם מרדכי, איש כל המפתחות, שחיכה לנו כל ערב עד סיום החזרות. אם נחבר את כל אלה, עדיין חסר חלק. הכוונה לאיקס אנשים שעבדו קצת יותר. שעות על שעות, תרגולים וחזרות, בימים, בלילות ובין הבגרויות. מדובר על השחקנים שהשקיעו מזמנם, ואנו דאגנו להזכיר גם אותם. אז זהו, התפר, אותו החסר. ויש לוודא שלא שכחנו אחר. ואם אכן יש מישהו נוסף שלא קיבל את הקרדיט למרות שטרח, אז בבקשה, שלא ייפגע. מחזור ממ"ח מוסר לו, המון המון תודה. וכעת נעבור לשיר סיום, עוף גוזל. הגוזלים שלי עשו את הכן, עשו
לשירת התקווה. הקהל מתבקש לעמוד. רק רגע, סליחה. לפני התקווה אני רוצה למסור מספר הודעות. עם סיום החלק הזה, אדון סגי, תפסיקו עם זה. זה הקטע לא בעניינים. עם סיום הטקס פה, אוטובוס מחכה לכם מעבר לעולם ההתעמלות, למי שאין לו רכב לקאנטרי קלאב, לשם אתם נכנסים ישר, כל אחד עם הכרטיס האישי שלו, הכרטיס הצהוב. מורים שעדיין לא קיבלו את הפרחים, לא השיגו התלמידים אותם, בבקשה להיכנס לחדר שלי, שם יש משתפל בזה. ועכשיו שגית, בואי בבקשה. כל עוד בלבב בנימה נפש יהודית הומיית ולפתי מזרח קדימה עין לציון צופיה עוד לא בארצנו ארץ ציון ירושלים להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים. תודה רבה לכולם ולהתראות בסיום הבא בעוד שנה באותו מקום. להקת אחרית הימים שהייתה להיט, ואנחנו דיברנו על גימנסיה, דיברנו על שיער, כוכב המחזמר של שנות ה-60, 69 בערך זה היה אז, ועכשיו אנחנו רוצים להראות לכם את מסיבת הסיום של הגימנסיה הריאלית בראשון לציון, ועדיין בענייני חינוך אנחנו, ושם מחזמר שיער 91. שימו לב לתספורת שנעשית על הבמה לאחד הזמרים, אנחנו נראה אותו כאן, מה שנקרא אחרי, הנה לפני.
והבחור הזה שעשו לו את התספורת לעיני כל על הבמה, שמו יואב וילדר, והנה תראו את התוצאות עכשיו. אתה נראה טוב, התספורת יפה, לא הסתרקת, אבל זה בסדר. איך זה היה? מה פתאום? מה פתאום? יצא שהמצב היה... המסיבה יצאה בדיוק שבועיים, או ליתר דיוק 18 יום לפני הגיוס שלי. כן. והתספורת הייתה צריכה לבוא בין כה וכה, אז... אז אפשר פאה, מה? אני חושב שעצם זה שאני יושב פה והמסיבה של הגימנסיה מדוברת בכל העיר, זה מראה שזה היה כדאי, זאת אומרת, זה היה אטרקציה ודבר מיוחד והייתי מוכן להקריב, זאת אומרת, אני לא חושב שההקרבה הייתה גדולה, אבל... אתה השקעת לא רק את השיער, בתור שמשון, השקעת גם זמן ועבודה, אתה כתבת את המילים למחזמר הזה. זה לא מדויק, המסיבה נכתבה על ידי יהוד אלפרין, שהוא בוגר של שנה שעברה בגימנסיה הריאלית. אני אישית כתבתי מחזה אחר, זאת אומרת, רעיון אחר לגמרי למסיבה, שלא התקבל על ידי ההנהלה ושאר הגורמים. הקטע היחידי שבכל זאת התקבל ונכנס בסופו של דבר למופע המקורי, זה הקטע שראינו עכשיו, קטע הסיום, שאת המילים על רקע המוזיקה Let the Sunshine משיער, את המילים, השכתוב העברי אני כתבתי. כן, וכבר אז חשבת על... כבר אז ידעתי שתהיה תספורת, וכבר אז בראש שלי רצו בדיוק מי השיר, הסולנים, וראיתי את זה בדיוק כמו שזה יצא, אני מסופק, כן. זה יצא טוב לדעתי. איך זה יצא התספורת לפני שהורידו הכל? כי הם, אני מבין, לא השלימו את המלאכה. על הבמה באמת עבדו עליי שני חבר'ה, רחלי וסגי, עם מספריים. אבל מאחורי הקלעים, בשביל לעלות לשיר הסיום האמיתי, זאת אומרת, בסיום המופע היה שיר נוסף, אוף גוזל, ששר אריק איינשטיין. לשיר הזה כבר עליתי קרח לחלוטין. זאת אומרת, עבדו עליי מכונת גילוח מאחורי הקלעים, זה היה מצב לא נעים של לחץ ולהספיק, אבל... לא פצעו אותך. פצעו אותי, אבל לא הרגשתי כלום, זה היה, הייתי במין הלם כזה, זה... זה היה שוק. זה עניין של 2.5 לגדל שיער ולהשקיע, וזה הפך למעין סמל, תדמית. כן. וזה יורד בבת אחת, וזה כואב, וזה היה מרגש, אבל זהו זה. צריכים להמשיך לחיות, יש צבא, יש עניינים אחרים. איך באמת היו התגובות? הקהל היה בהלם. הקהל עמד על הכיסאות, חלק מהקהל עמדו על הכיסאות ומחאו כפיים, זה הסיפוק הכי גדול שיכול להיות. כן. הייתה התרגשות, אני אישית, עוד לפני המופע, הצעתי שעמדו חבר'ה על שפת הבמה ויזרקו מטפחות לקהל, כיוון שזה היה קטע באמת מרגש. אני אישית בכיתי תוך כדי מופע. וגם כשאני מדבר על זה עכשיו זה עדיין מרגש אותי, כשאני חושב על הסיטואציה שעמדתי בה, אבל זהו זה, עשינו את זה וזה יצא... וזאת חוויה לכל החיים. זו חוויה, כן. אני לא אשכח את זה בטוח. מתי אתה מתגייס? אני מתגייס בדיוק ביום ראשון הבא. שיהיה במזל, הרבה מזל. תודה רבה. מה אתה רוצה לעשות בצבא? אני לא יודע בדיוק מה אני רוצה לעשות, בינתיים אני הולך לקורס טייס, לחיל האוויר, ונראה מה הלאה, איך יתגלגלו העניינים. ואם תעבור, אתה רוצה להיות טייס? אם אני אעבור, בהחלט, אין לי התנגדות להיות טייס, אבל גם אם לא, לא נורא. לא, לא נורא. זה קשה, אתה יודע. זה קשה, התחרות קשה, אבל אני מוכן להתמודדות. טוב, אם עשית כבר את התספורת, שום דבר לא יכול להיות. חצי רגל בפנים. שום דבר לא יכול להיות קשה. אוקיי. יואב וילדר, שיהיה בהצלחה. תודה רבה. ועכשיו ההתמודדות עם החידה, גם זאת התמודדות. יש